לא היה מלך, לא היה לו כתר. הוא היה סתם איש. לא היו לו משרתים, לא היו לו סוסים, לא היו לו מרכבות. הוא סתם איש שאמר לבנאים לבנות לו בית עם הרבה חדרים. אחרי שהבנאים גמרו לבנות, אתם יודעים כמה חדרים? כמה? 100 חדרים. מה אפשר לעשות ב100 חדרים? תראו, הוא אמר יופי, בדיוק בית כזה אני צריך. הוא התחיל לסדר את הבית. רגע, נוגע, אני מסתירה לי את עומר. בחדר אחד הוא שם כיסאות, בחדר השני הוא שם את השולחנות, בחדר אחד הוא שם ספרים, בחדר אחר הוא שם תמונות, בכל חדר הוא שם משהו אחר. בחדר אחד הוא שם צלחות, בחדר אחר את המזלגות, בחדר אחר את הסכינים, בחדר אחד הוא שם את הווילונות, בחדר אחד הוא שם את המיטות. שומעת, רומי? תקשיבי מה שהוא עשה. וכשהוא הגיע לחדר 100, כבר לא היה לו מה לשים. הוא שם את כל הדברים שהיו לו בכל החדרים. עכשיו הוא היה עייף, והוא היה רעב. יופי, הוא חשב. יש לי בית, עכשיו אני רוצה לאכול משהו. ואחרי זה אני גם אלך לישון. הוא נכנס לחדר עם הצלחות, לקח צלחת. אחרי זה הוא הלך לחדר עם המזלגות, לקח מזלג. אחר כך הוא נכנס לחדר של הלחם, לקח פרוסת לחם. אחרי זה הוא נכנס לחדר עם האוכל, ולקח לעצמו שניצל עם נקניקיות. אחרי זה הוא רצה להניח את הצלחת על השולחן, שיהיה לו נוח. אבל השולחן לא היה בחדר של האוכל, הוא היה בחדר אחר. הוא רצה לשבת לאכול. מה זה? זה תוכי. נכון, דררות, כן. אבל הכיסא היה בחדר אחר. הוא ישב בכעס על הרצפה ואכל. הוא אכל על הרצפה. אחרי זה הוא הלך לישון. הוא נכנס לחדר המיטות ושכב. אבל האור בחלון הפריע לו. הוא רצה לסגור את הווילונות, שהשמש תיכנס ושהאור לא ייכנס לחדר שלו. ושהירח בלילה לא ייכנס והכוכבים, אבל לא היה לו וילונות. הווילונות היו בחדר אחר. אז הוא חזר לחדר של המיטות ושכב. אבל האור הפריע לו. הוא הכניס את הראש שלו בכעס מתחת לשמיכה ונרדם. למחרת בבוקר הוא קם ורצה ללבוש בגדים נקיים. אבל אני לא יודע איפה החדר עם הבגדים. אולי בחדר 10? אולי ב20? אולי ב50? אולי ב80? אולי ב90? הוא התחיל לחפש מחדר לחדר, עד שהוא הגיע לחדר 80. בחדר 80 הייתה מראה. הוא הסתכל במראה, הסתכל על עצמי כמה שנים, אני יכולה, והפנים שלי כל כך כועסות. אני חייב לעשות משהו, אני חייב להתרחץ, אני חייב להחליף בגדים. אני לא מוצא שום דבר בבית הזה. אני לא רוצה בית עם 100 חדרים, זה בית גדול מדי. ופתאום הוא אמר, אני יודע מה אני צריך לעשות. אני צריך לאסוף קצת צלחות, קצת צירים, קצת אוכל, קצת ספרים, גם את הטלוויזיה, גם את המחשב, ולהכניס את הכל לחדר מספר 100 שנשאר ריק. ושם יהיו לי כל הדברים שאני צריך. הוא נכנס לחדר מספר 100, והוא היה מאושר. עכשיו יש לי כל הדברים, אני לא צריך לחפש. ואז אתם יודעים מה הוא עשה? הוא כתב שלט גדול, והוא כתב על השלט, מי שרוצה לקנות חדרים, יבוא אליי, אני מוכר חדרים. ואחרי שהוא מכר את כל החדרים לכל מיני אנשים, הוא קנה לעצמו כובע. כל בוקר הוא היה חובש את הכובע, יוצא לטייל בחורשה, בדרך פוגש את השכנים ואומר להם, בוקר טוב שכנים, והשכנים אומרים לו, בוקר טוב לך, שיהיה לך יום טוב. ומאז האיש הזה אמר, הכי טוב לגור בחדר אחד, אני בכלל לא רוצה חדר עם בית עם 100 חדרים. טוב, עכשיו תראו, כל ילד ואמא יקבל קרטון.
ואני נותנת לכם, אבל זה רק להורים, סכינים מיוחדות לעשות חלונות. פיני, אתה... ואחרי זה אתם תקשטו את הבית, אתם תציירו עליו, הבאנו צבעים, והבאנו מדבקות, בסדר? ואחרי זה אנחנו נכין מתנה, נוגה רגע, מתנה לכל החברים. אנחנו ניקח חוט עם אצטרובל, ואנחנו נכין להם מובייל מחוט עם חרוזים ואצטרובל. אז עכשיו בואו, הנה בואו נעמיד כאן את הקרטונים.